לו כלום? לא, תחליט. אוקיי. לזה, למה זה לא נעשה מספיק טוב ואיך זה משנה את העיר שלנו. חלק מהמטרה של מדינת ירושלים היא לתת לכולנו הזדמנות לקחת חלק בשיחה הזאת. ראשן הק פינסאווי ומסיאת. אנחנו נפתח בהקרנה של הפרק אלקוץ בעברית, וזה גם רגע להגיד תודה רבה לכל מי שעבד ועבדה על הפרק הנהדר הזה. אני חושב שמגיע להם במחיאות כפיים. מיד אחר כך יהיו פעילויות בחדרים השונים, מסיף פטנן, סיף פטנן, ליסן, מחמוד מונה. לפני שאנחנו באמת נתחיל עם הערב, אני רוצה להגיד שוקלן כתיב לקרן ראסל ברי, שהפכה את הפרק הזה לאפשרי, הייתה שותפה שלנו בעשייה של הפרק הזה. לנעמי פיינר, שמנציגת הקרן ראסל ברי, לקרן ליכטק שאיתנו כבר הרבה זמן, ואריאל ויסמין שפה איתנו, תודה רבה. ולפר שיסטרמן, ROI, וקרן ירושלים שהפכו את האירוע הזה לאפשרי. ממש לפני שנראה את הפרק, אני רוצה להזמין את ראש הקרן להגיד מילות ברכה. ערב טוב, שמי שי, אני נשיא הקרן ירושלים. אני מתרגש ושמח להיות פה, אבל זה לא רק מילות ברכה. אם תרשה לי שלוש דקות, הקצבת לי שלוש דקות, גם הכנתי נייר כי הדברים הם חשובים. דבר ראשון, אני לא יודע אם אתם כולם יודעים, בית ספר איבדה, המקום שבו אנחנו נמצאים. אחד הדברים החשובים שקורים במזרח ירושלים, פעם ראשונה בית ספר לאומנויות במזרח העיר. אני שמח שהקרן לירושלים באמת לוקחת חלק נכבד בפיתוח ובקידום בית הספר, וזה באמת אחד הדברים, להסתכל על העתיד, על הזדמנויות שוות, על חיים משותפים, זה בוודאי אחד הדברים. אבל אני רוצה בכל אופן להגיד את ההקשר הרחב יותר לאנשים שיושבים פה, כי אנשים שיושבים פה כנראה אכפת להם. הקרן לירושלים שמה לעתיד הרחוק של העשור הקרוב שלושה דברים. אבל כל הדברים שהיא שמה במרכזם, שזה תרבות יוצרת, העצמה קהילתית ומנהיגות עתידית, תלויה באמת ביכולת שלנו לתת מענה לעובדה שאנחנו חיים פה בעיר אחת, חיים משותפים. אני לא מדבר על דו-קיום, אני מדבר על חיים משותפים, היכולת שלנו למצוא את הדרך שכולן נחיה אחד ליד השני, ללא שום הקשר לנושא של פתרון מדיני או שאלות פוליטיות, כי יש פה אנשים שחיים בעיר הזאת. והחובה שלנו, של כולנו, בוודאי של כן ירושלים, לעשות כל דבר כדי לקדם את החיים המשותפים, אבל כדי שאפשר יהיה לקדם את החיים המשותפים, אנחנו באמת צריכים לדאוג לצמצום פערים ולמתן הזדמנויות שוות לכולם, דבר שאנחנו לא נמצאים בו עדיין. אני לא רוצה להאריך יותר מדי, למרות שיש לי עוד כמה דברים להגיד, אבל אני רוצה לסיים את הדברים שלי בעצם בסימן שאלה. אני לא יודע כמה מכם, אתם עוסקים בעיתונות מקומית וזה מאוד חשוב, אבל קוראים על עיתונות ארצית. לפני חודש ימים הופיע מאמר מאוד חשוב על ירושלים במוסף הארץ. מישהו שאני מניח שחלקכם הגדול, מכיוון שאתם מתעסקים בתחום, מכירים, ניר חסון. זה לא על פוליטיקה, זה לא על פתרון מדיני כזה או אחר, זה על החיים שלנו כאן. וניר חסון באמת כתב מאמר נוקב, מרתק לקרוא. אני לא רוצה לקרוא אותו בסימן קריאה, אני רוצה לקרוא חלק ממנו בסימן שאלה, כי הוא מדבר גם על הנושא שאתם תדברו כאן היום בערב, לימודי העברית. והוא כותב את זה אפרופו צפייה בנערים שלנו, הסדרה
שבאמת עשתה משהו בהסתכלות שלנו, אבל זו גם הייתה נקודת ישראל, נקודת מבט ישראלית שעל פיה נכתב אותו מאמר בארץ. אז במאמר הוא מתייחס לחומת ההפרדה שנבדתה בעיר וגם לנקודת השבר קיץ 2014 והרצח של הנער מוחמד אבו חדיר. הוא מתייחס באמת כפתיח לנושא של הסדרה הנערים שלנו, והוא מתייחס לקטע באחד מהפרקים האחרונים שבו יש ויכוח במשפחה האם בני המשפחה, האב והאם, צריכים להיות נוכחים בית הדיון המשפטי שנערך לרוצחים כאן בירושלים. ובסדרה אמרו כך, ופה אני מתחיל לצטט את ניר חסון: גם אם בית המשפט זה הצגה, אבא שלי צריך להיות נוכח שם, ולו כדי להראות להם שהוא נוכח. מה המשמעות שלנו כאן, של החיים שלנו בירושלים? להוכיח שאנחנו חיים כאן. ואז עובר ניר חסון למילים שלו: אנחנו חיים כאן, זו תמצית הפלסטיניות הירושלמית בעידן שלאחר החומה. ואם בשביל לחיות כאן אנחנו צריכים ללכת לבית המשפט, נלך לבית המשפט. אם בשביל זה אנחנו צריכים ללמוד עברית או לעבוד בקניון במלחה, אז נלמד עברית ונעבוד בקניון במלחה. אם לשם כך נצטרך לעבור את התורים המשפילים במשרד הפנים בוואדי ג'וז, נעבור גם את זה. ממשיך ואומר ניר חסון וכותב: אבל אנחנו חיים כאן הוא גם הניצחון הגדול ביותר של הפלסטינאים. אין קבוצה פלסטינית אחת, לא בגדה, לא בעזה, לא במשולש ולא במחנות הפליטים בלבנון, שמציבה לישראל אתגר דומה לגבי המצב שמתואר במשפט הפשוט: אנחנו חיים כאן. כמו שאמרתי, אני לא מתכוון לתת תשובות היום ולא להגיד דבר בסימן קריאה, אלא הרבה סימני שאלה. את התשובות המלאות אולי הפורום הזה יוכל לתת, הפורום הזה שבאמת ישתף יהודים וערבים, ירושלמים, ישראלים ופלסטינאים. רק תנאי כזה יוכל לתת תשובה טובה, אמיתית, גם על לימודי העברית. אני רק רוצה לאחל לכם ערב מוצלח ופורה, ותודה למדינת ירושלים על הארגון. אנחנו נורא שמחים להיות שותפים לזה. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה. טוב, עכשיו אני אדבר במשך משהו כמו 20 דקות. בדון טאון עליכום לקוץ בעברית. בבקשה. כן, כן, אפשר, אפשר, אפשר. الحجيرة شين نص الأقصى ما كانت موجودة بحياتي. نقطة التحول كانت لما تعلمت عبري. هالإشي خلاني أتجول بغرب المدينة بدون ما أحس بالخوف. هاي مش أصدق. مش طريق لأشكر بغرب וללמד בכלל את התלמידים עברית במובן שלנו. אבי סנטן, תולה קרוב לא מפודרי, הלך ללמוד באפשר לקוס. אוקיי. כיפה תרג'מה, בני? נוס נוס. אה? אוקיי. אז תזיז למקום שאני פחות צילבו, אבל דווקא זה בפיל? אה. שור היק, בשקל העם. وش يعطيكم العافيه احكي بالعربي معلش فيش لا لا بالعربي بس بعرفش اذا سليمان بقول لك بس منيح مزعج شوي استخدام مصطلح غربي القدس لسه
انا بفكر في نوع من الحاجز انه بسمعها وبفكر فيها مشكله كبيره. حاولت كثير الحاجز النفسي السياسي من اللغه العبريه. كان بده شوي اكثر تاكيد. بفكر بفكرش المشكله التعليم باللغه العبريه كثير لوجيستي، بالعكس سهل كثير لواحد بيحكي بالعربي، اصعب اسهل كثير من الاسرائيليين يتعلموا عربي. بس بفكر الحاجز النفسي والسياسي كثير مهم، كثير كبير. اكيد طبعا. بس يعطيكم العافيه. بفكر شكرا. الفيلم بيثير قضايا. شكرا كثير. انت حكيت على جيش فلسطيني مش كلاسيكي بس ثاني. انت من هذا الجيش وابنك يكون من هذا الجيش ولا لا؟ بفكر راح يكون رأي ابني اذا بده يكون هذا الجيش او لا. انا اخترت ما اكون من هذا الجيش. بفكر لساتنا احنا في مرحلة ممكن انتقالية كمجتمع فلسطيني في القدس. بس اذا بنكون واقعيين واذا بدنا نهضم جزء من بفكر اذا بدنا نكون واقعيين ونهضم شوي من الوطنيه تبعتنا. اللي بفكر اليوم بعد اللي صار في القدس وبعد اللي صار في القضيه الفلسطينيه وبعد اللي صار في الحركه الوطنيه الفلسطينيه، بلزم شوي نهضم شوي من وطنيتنا كفلسطينيين في القدس الشرقيه. بفكر يمكن الجيل الجاي يجبرنا انه هو يختار انه يكون جزء من هذا الجيش. بفكر احنا او جيلي يمكن عندنا الاختيار لسه انه ما نكون ضمن هذا الجيش. امرتي لفني شتخانو للبانليستيم ش מי שמבין הכל מצוין, ואם יש חלקים שאתם לא מבינים, זה חלק מהעניין שבאנו לדבר עליו. ירון, מצד אחד אנחנו רואים באמת את ההשקעה הענקית של עיריית ירושלים, שזה באמת דבר חדש, והשינויים בזכותה, אנחנו בבית ספר הזה, שזה חלק מהשינוי הזה. אבל באותו הזמן העירייה סוגרת בתי ספר מטעמים שאפשר לחשוב שהם פוליטיים, לפחות חלק מהזמן. אנחנו פה לפני כן היה בית ספר חליל סקקיני, אחר כך היה בית ספר עבדאללה בן סולימן, סליחה, עבדאללה חוסן. והמשטרה מתייחסת למזרח ירושלים כאל חצר אחורית. ואפילו יש, ואפילו היו לאחרונה מעצרים בתוך בתי ספר. זו לא צביעות מצד אחד ללמד עברית ולדבר על כל הדברים האלה, ועם היד השנייה ממש לתת סתירות. קודם כל צריך להגיד דבר נורא נורא בסיסי ופשוט. אין ממסד ישראלי אחד. יש משטרת ישראל, הוזכר הצבא משום מה, שכמעט אין לו מגע עם האוכלוסייה הפלסטינית בתוך השכונות, אלא אולי במחסומים, אבל הוא לא מגיע הרבה לשכונות. יש עירייה, יש גורמי ממשלה שפועלים או דרך העירייה או לא דרך העירייה, וזה מאוד מאוד שונה. לכן אני לא אדע לענות בשם משטרת ישראל. ברמה האישית כאזרח, אני יכול להגיד לך שאני גר קרוב מאוד לכפר איסאוויה, לא בטוח שלו אני הייתי מפקד האזור, הייתי נוהג כפי שהחליט מפקד האזור בחודשים האחרונים לנהוג. זו אמירה אזרחית לחלוטין, אין לה שום קשר לתפקיד של העירייה, ולתפקידי בעירייה אין שום קשר למה שהמשטרה עושה. לגבי הפעילות של עיריית ירושלים בעולם החינוך המזרח ירושלמי, אני רוצה להגיד לך ש... תן לי שנייה, ירון. אוקיי, בשק אל עם, ירון על... אוקיי, ירון על פי פארק בין אל שורטה, אל ישראליה ובין אל בלדיה ופיש מועססה פיש מועססה וחידה פי ופי והוא על אנה עייש קרב מן אסוויה וזי וקע אל מוואטן וקע אשחס ممكن ما بساوي اللي سوا الرئيس الشرطة او
מעבר לזה, השאלה לגבי חינוך במזרח ירושלים, אני חושב שאם יש עוגן אחד חזק, אפקטיבי ומשפיע באופן חיובי על החינוך במזרח ירושלים, זה מנהל החינוך של עיריית ירושלים. האם כל הפעולות שהוא עושה בראייה מקומית קהילתית של ערבי מזרח ירושלים הן תמיד חיוביות? התשובה היא לא. אבל האם כל או רוב גדול של הפעולות שהוא עושה הן פעולות שבסופו של דבר ובעיקר בראייה לטווח ארוך הן חיוביות? אני אגיד לכם בלי שום שמץ של נבוכות, התשובה היא כן. בדוגמה אחת קלה יותר היא העברית, ודוגמה שנייה מורכבת יותר ששווה אולי דיון נפרד היא הבגרות הישראלית שנכנסת לאט לאט, ואנחנו מודעים שהיא מייצרת הרבה קונטרוברסיה, הרבה הרבה ויכוח במזרח ירושלים, ועדיין כנציג העירייה אני אומר לכם, אני שלם עם הגידול בלימודי בגרות ישראלית במזרח ירושלים, לא כי אני כובש, אלא כי אני גם מסתכל על כלכלתה של מדינת ישראל והעיר ירושלים, ולכלכלתה של מדינת ישראל והעיר ירושלים טוב מאוד עוד עברית וטוב מאוד עוד בגרות ישראלית. מה שהצלחתי לזכור. הוא חכה נוטה שבסעד לתעלים בלוץ, הוא פרסס את תעלים פיל בלדיה, מנחי, נכון? מנחי, מנהלת חינוך ירושלים. טוב, קשה גם בתרגם את זה לערבית. בסמי מערף. קסמי מערף הוא אקטר אישי באתר על התעלים פישר לוץ. מה המשפט האחרון בדיוק? שגם העברית וגם הבגרות הישראלית מבחינתי למרות המורכבות שלהם הם עשייה נכונה של מנחי, למרות שהם מייצרים לפעמים קונטרוברסיה ופוסייה. אוקיי, בפקרו הוא הולד על שם מכתסר, אם לא תעלים אל עברי ולבגרות, תאוג'י ומדד של אלחוץ לסעד, לא חסר מנת לתאוג'י ועד התעלים אל עברי. היי גל, מה קורה? כל המטרוח כאן, או לשמחה, זה אמר. ישראל המטרוח כאן על הפוסטאז במנת, נתן, כיף מומכן יחוור מרסת את דור על היחיד. כך? שאל אבו. אוקיי. הרבה מאוד ביום יום שלי, ולראות את זה מצד אחר, וכזה כאילו יותר יצירתי ואזרחי, זה באמת עושה משהו מאוד מרגש, מעבר לזה שיש כאן חברות שאני מכירה 20 שנה, במזרח ומערב, אני חושבת, אני יכולה לה... אז אני אומרת, אני יכולה באמת לענות על הנושאים הספציפיים. לגבי 2019-2020, מימנו 40 פעולות, 40 קורסים של מכינות להכשרה מקצועית. דרך האגף להכשרה מקצועית, יש קורסים לעברית גם, דרך מרכזי ריאן. בשנה שעברה לצורך העניין לימדנו כ-700 אנשים קורסי עברית. וכאן תמויל 40 קורס, תמו עטרי מואססת ריאן ושרקי יפות. ומה המשך של 400 כמה? סבעמית קורס גדל. סבעמית קורס עשרה אלמות. סבעמית, שח. אני חושבת שהסיפור היותר מעניין
ועוד הזרם, כאילו יש עוד תלמידים שעכשיו לומדים וכל שנה נכנסים עוד ועוד אנשים שלא בעצם לא דוברים עברית ויש מלאי של... יש מישהו פה בעולם שלא הצביע בבחירות, קודם כל יש הרבה אנשים שלא הצביעו, כי אין להם אזרחות, אבל שלא הצביעו כחול לבן, מרץ, עבודה, אורך שלא קוראים למפלגה הזאת, או לרשימה המשותפת? אתה 67 או 48? אני נולדתי בעיר העתיקה וגר עכשיו. אז אתה לא קשור לזה, למה אתה שואל? אני שואל. אבל יש חקית אנו סאלוני חקופת אבא שלי בס דיאטו בשינו פינס אימאם פאברי שוי תסטרם אלהום לזם יכון מסתרשם מתרגם תכון מבסוט מי יבלי מתרגם عشان يعرفوا الدنيا كلهم قاعدين بتخبصوا بصراحه يعني مش حكي بالعبري انتوا مش قاعدين تحكوا صح انتوا بس انتوا جبتونا هون عشان تحكوا عن اللغه العبريه انتوا قاعدين تحكوا سياسي اذا سياسي القدس فلسطينيه بنتعلم عبري لانه احنا بدنا نتعلم عبري لكن هذا احنا جزء من دوله اسرائيل لا مش جزء من دوله اسرائيل احنا فلسطينيين وراح نضلنا فلسطينيين للاخر اوكي انا خشيت صرخ لك اخذت النقطه هذه تصمت لبنو شباب بابا بنصرخ ترجمه سيمولتانيك اللي حكيته اول شيء سالوني شيء حطوه بالتقرير هوني انه هل بالفعل العرب اللي ساكنين في القدس بيصيروا اكثر واكثر اللي بيحكوا عرب اسرائيل انا قلت انه لا مش انت اللي بتجاوب معلش انا اللي بجاوب هي موضوع احنا اللي بنجاوب صح معك حق هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية سألتهم كل واحد إيش صوت في الانتخابات الأخيرة. هذا مش موضوعنا كمان الانتخابات الإسرائيلية. إحنا هنا في القدس مدينة محتلة. إحنا جينا هون عشان نحضر موضوع اللغة العبرية ودوره في حياتنا وتسجيل حياتنا فقط لا غير. أما إذا بدكم تاخذونا باتجاه سياسي بنعرف نحكي سياسي وبنجاوب وبنعرف نوصل لهدف. למה הוא שתרגמו את משהו? כן, תרגמו, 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 שמה נתת? לא, אסף על מה כאן תרג'ים מבריחה על הקאמילה. אני מתאסף, ניסינו את חוואן התרג'ים על שאשא ובהל, אמה יפעל. אני מתאסף, אני תראה את ה... ممكن تطلب من نعم الحاج معك نعم كان ممكن ترجم احسن مليون مره مزبوط هذا مزبوط الحاج معك فيش مشكله بس هذا شيء ثاني بدي بدك ترجم اللي هو لا هو مش مؤتمن ترجم نغم بس مترجم لا زي ما بدكش تحاول حتى لا ترجم وين نغم لا ما بعرف نغم وين احد خليني احاول اللي بده لاني انا ما بفهمش عبري لا ترجم اللي حكيته انا اللي حكيته مسؤول عنه هون وامام الله وامام كل الناس اما انت مش المترجم اللي ممكن ترجم كلامي يعني اللي بنت بترجم انا مش مسؤول عنه ترجم اللي شو زي ما يعني الحكي هون تبع الاستاذ الفاضل انا اسمي امين بركات امين بركات عضو لجنه التوعيه في المدرسه الدراسيه الشوريه وعلى الاقل بعرف وين حالي אוקיי, הכוונה שלו שירושלים היא, תושבי ירושלים הפלסטינים ישמרו על זהותם הפלסטינית, זהותם הלאומית, וירושלים מבחינתם היא עדיין כבושה, החלק המזרחי שלה לפחות, והבקשה שלו זה שיהיה כאן... זה מה שהוא אמר, שהוא עשה. תודה, תן תרשם חיים. תודה. Good evening. My name is Amin Barakat. I am from Aisawiyin, Jerusalem. Jerusalem is a Kuwait city, based under occupation. Israel is the occupation, and it will still the occupation until we take our rights. When we have our state, like Palestinian state, then we will be neighbors.
Until now, we are under occupation. This is the one, the first one. About the language, the Hebrew language. When I came the first time here in Jerusalem, I don't know any alphabet Hebrew. I went and I learned يعني لمت عبريت بالألبان بعريات يورشلايم بالمكتبة I was very clever but I don't have anybody to talk with him because of that I forget all the Hebrew language and when we when Nagam is invite us to come here she invite us to talk about Hebrew language in our life, how it will make our life it's more easier. But when I came here and I hear some of our friends here, he began to talk about Isawiya and about the municipality, about the policeman, like that he want to tell us they are not one but in exactly there are one government and every one of them have his way to make the equation. Thank you. תודה רבה רבה אבי. זה באמת מורכב ומסובך לעשות את זה בשתי שפות. הדקטיר פיר סעד בן אלוגרד ובסטטי סולימני קאמל אילי הוא החקה. סואלו. טוב. תחכי בלערבי. تحكي بالعربي وتطر تحكي بالعربي بعدين تجاوب على سألتهم ليش انتخبوا ايش انتخبوا بالضبط لأنه بعد يأخذ بدي أسأل سؤال عن كيف اليمين واليسار تطلع على الفلسطينيين اللي عايشين في القدس وكنت بدي أحكي لهم بعديها إنه اليسار أكثر مرة بتطلع على القدس كأنهم ناس لازم نبعد عنهم لأنهم مسخين لأنهم بشكل عدد لازم نبعد عنهم عشان المنطقة عشان القدس تضل يهودية ومن ناحية ثانية اليمين بتطلعوا على أهل القدس لازم نضمهم لإلنا بدون ما نعطيهم كامل حقوقهم عشان نواجه إنه القدس واحدة. طب شو بعمل دلوقتي؟ دلوقتي بخاد علي خاد استخولي أني لو بخونا. השאלה שאלתי מדוע מה כל אחד הצביע פה כי רציתי גם להתייחס למדיניות השמאל והימין בירושלים במזרח העיר ואז אתם תשליחו את זה על עניין השפה. תוכנית החומש שהוזכרה פה בכתבה הועברה על ידי ממשלת ימין אולי מהממשלות הכי ימניות שהיו פה ויש מי שיקרא להם ממשלה משיחית. ואני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי אקטואליה באופן יומיומי, אבל אולי השם מיקי לוי מצלצל פה למישהו, הוא חבר כנסת מטעם כחול לבן, והוא היה מפקד מחוז ירושלים בעבר. ובאחד האירועים, הוא בשבת תרבות, הוא עמד על כיסא כתר וצעק, ואמר, אם לא נתנתק ממזרח ירושלים, אם לא נתנתק אותם מאיתנו, יהיה בקרוב פה ראש עיר שקוראים לו מוחמד. עכשיו, אני רוצה שכל אחד יחשוב על המשפט הזה וישים את עצמו בנעליים של תושב מזרח ירושלים ויגיד, וואלה, למה אני צריך ללמוד את השפה של אנשים שחושבים עליי ככה? עכשיו אני אחזור לעניין הימין. אני חושב שממשלת הימין לא העבירה פה תקציב גדול מאוד דווקא אחרי תקופת הסכינאות כי הם אוהבים את זה שנמצא פה. לא, אפשר לראות גם את מה שלכם מתייחסים אלינו אחרי פרסום תוכנית טראמפ האחרונה. יש פה מדיניות של ימין שרוצה להגיד אנחנו רוצים מדינה מיוחדת, אבל ורוצים לספח את מי שגר פה בלי לתת לו זכויות, ויש מצד שני את השמאל, סליחה אני גם מניח שהרוב פה השמאלנים, אומרים אנחנו רוצים להתרחק מהם כי רוצים לתת להם מדינה משלם כשבפועל הם אומרים את זה כי מבחינתם תושבי מזרח ירושלים יותר נחותים. עכשיו אני רוצה לדבר בעניין השפה. אני ספציפית במקרה שלי למדתי שפה לא כי
רציתי להרגיש כזה ישראלי, יש הרבה אנשים שאוהבים להגיד את זה, ואז לבלבל בין תושבי מזרח ירושלים, לערבי ישראל וכולי. אני נטו למדתי את השפה כי רציתי לחיות חיים טובים יותר, ותו לא. כאילו לא היה לי אכפת מה כל אחד חושב פה. יש פה אנשים שאומרים, אנחנו, תגדירו אותנו כפלסטינים שגרים בירושלים, תגדירו אותנו כערבים שגרים במזרח ירושלים, מה אכפת לי? כאילו, זה לא מעניין אותי. וכשבעיריית ירושלים ובממשלת ישראל רוצים להסתכל על המציאות במזרח ירושלים ולהגיד, אנחנו רוצים ללמד אותם עברית, היא צריכה לשאול את עצמה את השאלה הבאה. האם אנחנו רוצים שהם ילמדו עברית כדי שיהיה להם חיים טובים יותר, או שאנחנו רוצים ללמד אותם עברית כדי להחדיר לתוך הילדים הקטנים את המדיניות שלנו לגבי ירושלים המאוחדת וישראל וציונות ועלייה וכולי. אז מה שרציתי להגיד, וזה השלב שאני מתחיל גם לשרבב ערבית לתוך העברית שלי, זה בראש ובראשונה איך הישראלים, היהודים, שגרים גם בירושלים ונמצאים במצב בעצם, שמקבלים החלטות, מסתכלים על מי שגר פה. אם הם רואים אותם, אם הם רואים בהם נטל שצריך להתנתק מהם כי הם אנשים נחותים, או שזה ישפיע על האיזון בין יהודים לערבים בארץ, אז בהצלחה עם זה. ואם הם רואים בהם אנשים שצריך להשקיע בהם כי זה טוב גם להם וגם למדינה, אפשר מאוד לראות איך זה עושה לעיר, וגם אפשר לראות את השקט שיש לי כמה שנים האחרונות. טוני, נו, בעצם מאחר לצעקה בו שחקטו, נו, דאולת ישראל, ובלדיה, לזם... אני אומרת לו, תעלמת עברי, לאנו בדי איש חיה אחסן. والعربي اللي بتعلمش عبري هوني بس فلاتينو بس بالنهاية رح يلاقي حاله يا اما بيشتغل في مطعم يا اما في خزية يا اما في مش رح يلاقي حاله محل منيح. والليش اللي حكيته باختصار بالاخر انه كمان الدولة الحكومة والبلدية لازم يسأل حالهم السؤال التالي، هل هم بيطلعوا على مين ساكن هوني كناس لازم بالضبط، يعني ما ناس بدهم بس اطلعوا عليهم كأرقام عشان يقولوا دولة يهودية ودولة عربية. زين؟ اوكي. اوكي. קודם כל אני רוצה לבקש מחיאות כפיים לכל הפאנליסטים שלנו, להביא להם המון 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 תודה. לצערי אנחנו לא מספיק לעשות שאלות מהקהל, אנחנו נתאסף בזמן יקון אסרואל מיד אל מיד אל-ג'מהור, אנחנו, יש לנו עוד כמה דברים לעשות הערב, אבל מה שכן יהיה זה שכל מי שרוצה להמשיך לדבר על הנושאים האלה מוזמן לפה, יהיה כאן כיסאות ונוכל להמשיך בשיחה, אוקיי? לפני שאני אמשיך, אני אשמח אם סולימן תוכל לתאר מה שאמרתי עכשיו. תמיד מתקיר אותי, סליחה. אני צריך להתרגש. פשוט אתם לא יחדו אסירים לג'מהור, פסח חלס וחייר כל קרסיון עשן כל ואחד ידע יקים על בידוי המילה. אני כן רוצה רק להגיד מילה אחת על מה שסולימן אמר, למה שאנחנו עושים קוראים דאולת אל-קודס, מדינת ירושלים, ואנחנו לא מדברים לא על הפרדה ולא על שתי מדינות, ואנחנו מנסים באמת להבין מה זה אומר לחיות ביחד ובלי לקטוע את העיר הזאת, ואיך אנחנו בעצם יכולים לנסות להבין מה נכון לכל תושבי העיר. עיר אף מיכל מה פהימני שו יסיר הלאה, פי פעליית פלסופוף, פור, מר מחמוד מונה, בלק קומדי, מר מחמוד מונה, כתיר מניח, בלנגליזי, מתעסף, בסדר בלנגליזי, יהיה כאן בלק קומדי עם מחמוד, בכיתה הזו יהיה סשן של 0202, סיפר תנן, יקולו פי הדה, אסופוף מן
אל שמל, הנה לסער, אל שמל, ובכיתה האחרונה ניסן, הוא ארונק ניסן. נעם, אפשר לדלג על ההגרלה, אנחנו נעשה את זה, תוסף, אוקיי, נדלג על ההגרלה. אני רוצה להגיד, הנה אני כבר אומר לך שאני מבקש לך לתרגם את זה, מי שרוצה להצטרף למדינת ירושלים, המחשב שלי נמצא בעמדה שם ויש טופס הרשמה, איפה שאני מרימה את היד, יש טופס הרשמה, אפשר להירשם למדינת ירושלים, או באתר אינטרנט שלנו, thestateofjerusalem.com. כל אחד בדו ינדם לספחת מדינת אלוץ תבעת דאולת אלוץ בידר ירוח המשחת לפרסה ויישם שוכר כתיר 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 לכולם, תודה רבה רבה רבה, תהנו בהמשך הערב ובואו נמשיך בשיחה הזאתי.